ברוכים הבאים לפארק המים ווטרלנד, המקום שבו הכיף והבטיחות הולכים יד ביד. לפני שאנחנו מתחילים לענות, אני מזמין את כולם, הורים, ילדים, חברים, להקשיב להנחיות החשובות שיבטיחו לכם חוויה מהנה ובטוחה וימנעו פציעות מיותרות. יש להישמע בכל עת להוראות המצילים, המשלחים וצוות הפארק. ההוראות שלהם מחייבות ואינכם נדרשים ליישם אותם. אסור לרוץ, לדחוף, להשתולל או לקפוץ למים. ילדים עד גיל 6 חייבים בליווי והשגחה צמודה של מבוגר אחראי. בבקשה, אל תרוצו בשטח הפארק. משטחים רטובים עלולים לגרום להחלקה ופציעה. לפני כל שימוש במתקן, עצרו לרגע. קראו את שלטי הבטיחות ותוודאו באמצעות מד הגובה שילדיכם בגובה המתאים למגלשה. גילשו אך ורק במצב תנוחת הגוף והישיבה המותרת. לעולם, אל תעזבו את ידיעות האחיזה באבובים. ברוכים הבאים למגלשות קמיקזה בסקייפול. הגלישה מותרת מגובה 1.40 מטר ומעלה בלבד. חובה ללבוש מכנסי בגד ים או טייץ במגלשת הקמיקזה. הפוצת נשאר סגור בשרשרת כל הזמן, גם כשאין תור, לשמירה על בטיחותכם. בזמן הגלישה, שימו לב, הידיים מחבקות את השכמות, הרגליים משולבות אחת בשנייה, והסנטר צמוד לצוואר עד לעצירה מוחלטת. כך תגנו על הראש והצוואר. אסור לגלוש עם תכשיטים, נעליים, כובעים, מצלמות, טלפונים או כל אביזר אחר. בסיום הגלישה, פנו מיד את תעלת המגלשה. ברוכים הבאים למגלשת המאורות שלנו, ווטר רייסר האדומה. לפני תחילת הגלישה, הגלישה מותרת מגובה 1.30 מטר ומעלה בלבד. גולשים אך ורק עם מזרן. תנוחת הגלישה בשכיבה על הבטן. הגלישה לברכיים אסורה ומסוכנת. בזמן הגלישה שוכבים על הבטן, אוחזים בידיות המזרן ומרימים מעט את ראש המזרן באמצעות הידיות. אסור לגלוש עם תכשיטים, נעליים, כובעים, מצלמות, טלפונים או כל אביזר אחר. בסיום הגלישה פנו מיד את תעלת המגלשה. ברוכים הבאים למגלשות האקווה סמש והאיזי סליידר הירוקות. לפני הגלישה, הכניסה מותרת מגובה 1.20 מטר ומעלה בלבד. במגלשת האיזי סליידר הפתוחה ניתן לגלוש מגובה 1 מטר ומעלה בליווי מבוגר בלבד. הגלישה היא יחידנית, למעט הורה וילד שיכולים לגלוש יחד. אפשר לבחור בין גלישה מהירה בשכיבה על הגב או גלישה רגועה יותר בישיבה. אסור לגלוש עם תכשיטים, נעליים, כובעים, מצלמות, טלפונים או כל אביזר אחר. בסיום הגלישה פנו מיד את תעלת המגלשה. מוכנים להרפתקה משפחתית? ברוכים הבאים למגלשת פמיליה. הכניסה מותרת מגובה 1.30 מטר ומעלה בלבד. הגלישה מתבצעת באבוב משפחתי מיוחד ל3 עד 4 אנשים. כולם מחזיקים בידיות האחיזה ויושבים באבוב עד לעצירה מוחלטת. אסור לגלוש עם תכשיטים, נעליים, כובעים, מצלמות, טלפונים או כל אביזר אחר. בסיום הגלישה פנו מיד את תעלת המגלשה. ברוכים הבאים למגלשת הפנטזיה ומגלשת החוויה. במגלשת הפנטזיה הכניסה מותרת מגובה 1.30 מטר ומעלה בלבד. במגלשת החוויה הכניסה מותרת מגובה 1.20 מטר ומעלה. הגלישה מתבצעת באמצעות אבוב יחיד בלבד. כל גולש חייב לשבת ולאחוז בשתי ידיו בידיות האבוב במשך כל הגלישה עד לעצירה מוחלטת. אסור לגלוש עם תכשיטים, נעליים, כובעים, מצלמות, טלפונים או כל אביזר אחר. בסיום הגלישה פנו מיד את תעלת המגלשה. ברוכים הבאים לסופר קרייטר הכחולה, קרייזי ריבר האדומה ופאן אנד סאן הצהובה. גובה הכניסה לסופר קרייטר וקרייזי ריבר 1.30 מטר ומעלה בלבד. גובה הכניסה לפאן אנד סאן 1.20 מטר ומעלה. הגלישה מתבצעת באמצעות אבוב יחיד או זוגי. כל גולש חייב לשבת ולאחוז בשתי ידיו בידיות שעל האבוב כל משך הגלישה עד לעצירה מוחלטת בסוף המסלול. אסור לגלוש עם תכשיטים, נעליים, כובעים, מצלמות, טלפונים או כל אביזר אחר. בסיום הגלישה פנו מיד את תעלת המגלשה. בעולם הילדים שלנו הבטיחות והזהירות מעל הכל. לתשומת לבכם, אין במתחם שירותי הצלה והשימוש במתקני עולם הילד הינו באחריות ותחת השגחת המבוגר בלבד. המבוגר האחראי. הורים ומלווים שמרו על קשר עין עם הילדים והשגיחו עליהם בקרבה פיזית רציפה, כדי שתוכלו להושיט יד ולעזור במקרה הצורך. יש לקרוא היטב את שלטי ההכוונה והאזהרה ולהקשיב להוראות צוות המתחם. היזהרו מהחלקה. אסור לרוץ, לדחוף או להשתולל בשטח הבריכה. הקפיצה למים אסורה בהחלט. אין לטפס על המגלשות כנגד כיוון הגלישה. פעוטות שאינם גמולים חייבים להיות תמיד עם חיתול בגד ים מתאים. הכניסה למתקנים היא לילדים בלבד, ובהתאם להנחיות השילוט מבחינת גובה ומשקל. אין לאפשר שימוש במתקן שאינו מתאים פיזית לילד. זכרו, אי הקפדה על הכללים עלולה לגרום להחלקה, לנפילה, פציעה או חנק חס וחלילה. בבריכת הגלים הפתיחות מעל הכל. אין להכניס אוכל או שתייה לתחום הבריכה. כניסת ילדים מתחת לגיל 6 לבריכה מחייבת ליווי והשגחה צמודה של מבוגר אחראי.
יש לשמור על קשר עין וקרבה פיזית לילד בכל עת. אין להיכנס למים עם פצעים פתוחים, מחלות מדבקות או בעיות בריאות שעלולות להחמיר או לפגוע בחולה או בקהל האורחים. ילדים שאינם יודעים לשחות נדרשים במתקני ציפה קטנים כגון מצופים או גלגל קטן. אסור להשתמש במתקני ציפה גדולים כמו מזרני ים או גלגלים גדולים. על כל אירוע חריג יש לדווח מיד למצילים או לצוות הפארק. בזמן הפעלת הגלים אסור להתקרב לקיר או לסולם. פעוטות שאינם גמולים חייבים להיות תמיד עם חיתול בגד ים מתאים. אי ציות לכללים מסכן חיים ועלול להוביל להרחקה מהבריכה. שמרו על הכללים ותיהנו מהיום המדהים שלכם בווטרלנד בבטחה ובשמחה.